לחמישה יוענק ציון לשבח של הרמטכ"ל. סגן משנה רם אלון, סגן איתן ברקאי, סרן דוקטור משה דניאל, סמר אורי אוכשטטר וסגן שמואל פרקש. הם גילו כושר מנהיגות, יוזמה בפעילות מבצעית ודבקות במשימה. במשכן הנשיא התכנסו הבוקר מקבלי העיטורים ובני משפחותיהם, והוזמנו גם המפקדים שהמליצו עליהם. לבד מהיושבים ליד שולחן הנשיאות נמצאים פה המדינה, חברי הממשלה וחברי המטה הכללי של צה"ל. אדוני שר הביטחון, ראש המטה הכללי, מקבלי העיטורים והצל"שים, מפקדים, אורחות ואורחים נכבדים, ברשותכם אפתח בטקס הענקת עיטורים וצל"שים על ידי הרמטכ"ל למלחמת שלום הגליל. יזכור לנופלים. יזכור אלוהים את בניו ובנותיו הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא הגנה לישראל וכל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים במערכות העם, אשר חרפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל, וכל אלה שנרצחו בארץ ומחוצה לה בידי המרצחים מארגוני הטרור. יזכור ישראל ויתברך בזרעו, ויאבל על זיו העלומים וחמדת הגבורה וקדושת הרצון ומסירות הנפש אשר נספו במערכה הכבדה. יהיו גיבורי מלחמות ישראל עטורי הניצחון חתומים בלב ישראל לדור דור. תזמורת צה"ל התרועה לישראל של פאול בן חיים. Thank you.
שבילי גבורה מאת יצחק שדה. הגבורה אינה פסגה, היא דרך ההפלה, דרך שאין בה קפיצות. דרך הגבורה הצרופה היא זו המוליכה כל הזמן בכיוון אחד, אל ראש ההר. היסוד שבגבורה אינו האומץ, אלא הנכונות להקרבה עצמית. ההקרבה אינה מושג צבאי. מכל מקום שאתה מוצא בו הקרבה, גם גבורה תמצא שם. אין גבורה בלי מטרה הומנית, כי עיקרה חיוב החיים על כל גילוייהם הטובים. ארצנו תדרוש כוח הקרבה רב מן הנוער שלה, משום כך נחוץ לנוער עשיר רוח, צמא חיים ואושר, ונכון להקריב את אושרו ואת חייו. דרכנו היא דרך השליחות. על כל אחד מאיתנו לראות עצמו כשליח ולפתח את כל כוחות נפשו ושכלו, את כל כושר הקרבתו למען השליחות. קשה הדרך, אבל היא נכונה. ורק ההולך בה אל הפסגה, הוא בלבד נושם לרווחה אוויר צח של חיים עשירים ומלאים. אני מתכבד להזמין את ראש המטה הכללי, רב אלוף רפאל איתן, להעניק את הציונים לשבח והעיטורים. סגן משנה אלון רם, צל"ש הרמטכ"ל. במלחמת שלום הגליל שימש סגן משנה רם אלון כנהג טנק מ"פ. בליל 9 ביוני, בימי הלחימה, בקרב על עין עתינה, דרומית לאגם קרעון, נפגע הטנק מאש טנקים והחל לבעור. סגן משנה רם אלון הצליח להיחלץ מתא הנהג, עלה על צריח הטנק וניסה לחלץ את אנשי הצוות שנפגעו, כל זאת תחת אש מקלעים שנורתה לעבר הטנק. משלא הצליח בכוחות עצמו לחלץ את אנשי הצוות שנפגעו, רץ תחת אש מקלעים ורימון שהושלך לעברו לטנק סמוך של כוחותינו, ועלה עליו כדי להזיק עזרה לחילוץ אנשי צוותו שנפגעו. במעשיו אלה גילה אומץ לב, קור רוח ותושייה. על מעשה זה מוענק לסגן משנה רם אלון צל"ש הרמטכ"ל. סגן משנה אלון רם, בן 22. בזמן המלחמה הוא היה בקורס קצינים. אלון משרת בשירות סדיר. הוא נולד בקיבוץ ארז, היום הוא מתגורר במושב ניר בנים. סגן ברקאי איתן, צל"ש הרמטכ"ל. במלחמת שלום הגליל שימש סגן איתן ברקאי סגן מפקד פלוגת טנקים. ביום 6 ביולי, בעת הלחימה באזור ביירות, נפגע נגמש חי"ר מאש האויב, החל לבעור והתחמושת שבו התפוצצה. סגן איתן ברקאי, תוך סיכון עצמי, ירד מהטנק שלו ונע רגלית לעבר הנגמש כדי לנסות לחלץ ממנו נפגעים. ליד הנגמש הוא נפגע מרסיס ואיבד אחת מעיניו. במעשה זה גילה אומץ לב, קור רוח ואחוות לוחמים. על מעשה זה מוענק לסגן איתן ברקאי צל"ש הרמטכ"ל. סגן איתן ברקאי, בן 22, הוא נשוי. איתן נולד ביפעת. אחרי המלחמה השתחרר משירות בצה"ל ועבר לגור בעין החורש. סגן ברקאי עובד במפעל החביות במשק. סרן הדוקטור דניאל משה, צל"ש הרמטכ"ל. במלחמת שלום הגליל שימש סרן משה דניאל כרופא גדודי בעוצבת שריון. ביום 10 ביוני, כ10 קילומטרים דרומית לאגם קרעון, הותקף הכוח שעימו נע על ידי מטוסים, וכתוצאה מכך נפגעו חיילים רבים. מרבית חיילי הכוח שלא נפגעו תפסו מחסה מחשש להתקפה נוספת של מטוסים. סרן הדוקטור משה דניאל לא איבד עשתונותיו, למרות המספר הרב של הנפגעים,
והחל מארגן במהירות את הטיפול בנפגעים ובפינוים. כמו כן חילץ בעצמו פצוע ממסעית תחמושת שבערה ולאחר מכן התפוצצה. במעשיו אלה גילה קור רוח, תושייה ודבקות במשימה. על מעשה זה מוענק לסרן הדוקטור משה דניאל צלש הרמטכ"ל. דוקטור דניאל משה בן 37, ב-1948 עלה מבולגריה. דוקטור משה משרת במילואים בשריון. הוא נשוי ואב לשלושה. סרן דוקטור דניאל משה עובד במחלקה האורתופדית בבית החולים בנהריה. הצל"ש שהוא מקבל היום מגיע לכל החובשים ששרתו איתו במלחמה, אמר. סמל ראשון הוכשטטר אורי, צל"ש הרמטכ"ל. במלחמת שלום הגליל שימש סמל ראשון אורי הוכשטטר מפקד טנק. ביום 8 ביוני באזור צור נפגע הטנק שעליו פיקד מאש נגד טנקים. סמל ראשון אורי הוכשטטר הצליח בכוחות עצמו להתגבר על הנזק שנגרם לטנק והמשיך בלחימה. ביום 12 ביוני באזור כפר סיל שליד ביירות נפגע הטנק שעליו פיקד בשנית, אך הוא המשיך בלחימה ובקרב לילה השמיד מספר טנקי אויב. ביום 8 באוגוסט בלחימה בביירות נפגע הטנק שלו מאש נגד טנקים בשלישית, וכתוצאה מכך פרצה דליקה בחלק החיצוני של הטנק. הוא קיבה בכוחות עצמו את השריפה והמשיך בלחימה. במעשיו אלה גילה אומץ לב, תושייה ודבקות במשימה. על מעשה זה מוענק לסמל ראשון אורי הוכשטטר צל"ש הרמטכ"ל. סמל ראשון אורי הוכשטטר בן 21. הוא מתגורר בחיפה, הוא השתחרר מצה"ל אחרי המלחמה. אורי הוכשטטר לומד עתה בטכניון הנדסת מכונות. סגן פרקש שמואל, צל"ש הרמטכ"ל. במלחמת שלום הגליל שימש סגן שמואל פרקש מפקד מחלקה בגדוד חי"ר. בליל 6 ביוני השתתף בכיבוש יעד שמצפון למבצר הבופור בהתקפה פלוגתית. על מחלקתו הוטלה המשימה לכבוש קטע ראשון של היעד תוך כדי חיפוי באש של מחלקה אחרת מהפלוגה. במהלך התקדמות הפלוגה אל היעד נפגע מפקד הפלוגה, מחלקה אחת עלתה על שדה מוקשים ונעצרה, והתוכנית הפלוגתית לכיבוש היעד השתבשה. למרות התנאים הקשים שנוצרו, הסתער סגן שמואל פרקש בראש קומץ לוחמים תחת אש, טיהר את כל היעד הפלוגתי והצליח להשלים את המשימה. במעשיו אלה גילה אומץ לב, דבקות במשימה וכושר מנהיגות. על מעשה זה מוענק לסגן שמואל פרקש צל"ש הרמטכ"ל. סגן שמואל פרקש בן 22. הוא נולד בחיפה והוא ממשיך את שירותו בצה"ל בגולני בקבע. בעוד 4 חודשים ישתחרר סגן שמואל פרקש מצה"ל. אני אהיה פועל בניין, הוא אומר. היהודים הפסיקו לעבוד במדינה. הענקת עיטורי המופת. צוער בלום בניה, עיטור המופת. במלחמת שלום הגליל שימש רב טוראי בניה בלום בתפקיד קשר בפלוגת חי"ר. בליל 6 ביוני, בעת כיבוש יעד אויב צפונית למבצר הבופור, נפגעו מספר חיילים בעת מעבר בשדה מוקשים. ביוזמתו התנדב להיכנס לשדה המוקשים כדי לחלץ את החיילים ששוכבו בפלוגת חי"ר. רב טוראי בניה בלום נכנס פעמיים לשדה המוקשים וחילץ בעצמו את החיילים. צוער בניה בלום בן 20. הוא נולד בקריית חיים. בניה בלום למד לפני שירותו בצה"ל בישיבה תיכונית אור עציון שבמרכז שפירא.
היום הוא צוער בקורסים. רב קוראי לבינה סיירון, ביטוי המוקר. רפואל ירון לוינס בן 20. הוא נולד בטבריה, גדל בבית שאן, וזה 4 שנים הוא מתגורר בקיבוץ ניר דוד. רפואל ירון לוינס משרת בשירות סדיר בחיל האוויר ביחידת מונן. רב סרן הדוקטור מרגנית ברוך, ביטור המופת. במלחמת שלום הגליל שימש רב סרן הדוקטור ברוך מרגנית, קצין רפואה גדודי ביחידה, שפעלה בשלב הראשון של הלחימה, בגזרה המזרחית, ובהמשך בגזרת תיור. בליל 4 באוגוסט, בעת לחימה, נפגעו מספר לוחמים באזור המוזיאון בביירות. הפצועים שוכבו בשטח חשוף וגלוי לאש האויב. סרן הדוקטור ברוך מרגנית הגיע למקום, נכנס לשטח, החל במפגעים, ארגנם וחלצם בנגמש הפינוי, וזאת תחת אש ותוצאות האויב. מעשיו אלה גילה אומץ לב, ידע מקצועי, תושייה ומסירות למקום. המעשה זה מוענק לרב סרן הדוקטור ברוך מרגנית, ביטור המקום. רב סרן הדוקטור ברוך מרגנית משרת בצה"ל בשירות קבע. דוקטור מרגנית בן 29, הוא נשוי. בתקופת המלחמה שירת בקו החזית ובבית החולים תל השומר לסירוגין. הוא משבח את מסירותם של הרופאים, האחיות והצוותים הרפואיים בבתי החולים. סמל ראשון ריטרבן צבי, עיטור המוקד. במלחמת שלום הגליל שימש סמל ראשון צבי ריטרבן, לוחם ביחידת חיל האוויר. בתמיון נגמשים של מפקדת עצבה שמיד על אצטדיון בברית, ראה תקלה ביום 8 באוגוסט, וכתוצאה ממנה החלה תחמושת להתפוצץ באחד הנגמשים, והיה חשש להתפוצצות גם בנגמשים הסמוכים. סמל ראשון צבי ריטרבן, ביוזמתו, נטל על עצמו את המשימה לכבות את הדליקה ולחלץ את הנגמשים של הלחימות. בקור רוח, בגילוי תושייה ואומץ לב, לקח הסכנה הרבה, רץ בין נגמשים, אשר תחמושת מתפוצצת בשטח, ביצע פעולת חילוץ של מספר נגמשים, בפסיכון חילה. עכשיו עולה גילה אומץ לב, תושייה ודבקות במשימה למקום. המעשה זה נענק לסמל ראשון צבי ריטרבן, ביטור המקום. סמל ראשון צבי ריטרבן בן 22 הוא יליד חיפה. צבי ריטרבן משרת שירות קבע בצנחנים. לדבריו, לא מגיע לו עיטור המופת. אינני צנוע, אני אובייקטיבי, לא עשיתי מעשה שראוי לעיטור או לציון לשבח. הענקת עיטורי העוז. סגן גולדמן מרדכי, עיטור העוז. במלחמת שלום הגליל שימש סגן מרדכי גולדמן סגן מפקד כוח שלחם על כיבוש מבצר הבופור. בליל 6 ביוני הוטל על הכוח לכבוש את המתחם הצפוני של מבצר הבופור. תוך כדי תנועה אל היעד נפגע חלק מלוחמי הכוח מאש אויב. בהגיעו לפעתי היעד עם קומץ לוחמים
ועם כניסתם לתעלה נפגעו שני לוחמים נוספים. למרות מספר הלוחמים המצומצם שנותר עמו, החליט סגן מרדכי גולדמן להמשיך בטיהור היעד, תוך שהוא מוביל ראשון מחוץ לתעלות, משליך רימונים לעמדות ומטהר את התעלות בירי. תוך כדי לחימה נאלץ מדי פעם לחזור לחוליה שמאחוריו ולהצטייד ברימונים ובתחמושת נוספים להמשך התנועה עד לכיבוש היעד. למרות אש מחבלים מטווחים קצרים, הצליח אישית להרוג מספר מחבלים שבהם נתקל ולהשלים את משימתו. בזמן הלחימה נפגע מפקד הפלוגה, הוא נטל את הפיקוד על הפלוגה והשלים את טיהור המבצר. במעשיו אלה גילה אומץ לב, קור רוח, תושייה וכושר מנהיגות. על מעשה זה מוענק לסגן מרדכי גולדמן עיטור העוז. סגן מרדכי גולדמן נולד לפני 23 שנים באפולה. במלחמה שרת בקבע בסיירת גולני. הוא נפצע ברגלו. סגן גולדמן מתגורר במושב בני עטרות ולומד הנדסה באוניברסיטת תל אביב. סרן קרביץ משה, עיטור העוז. עם פרוץ מלחמת שלום הגליל שימש סגן משה קרביץ סגן מפקד פלוגת טנקים מובילה בגדוד חיר. ביום 10 ביוני באזור חלדש ליד בירות נקלעה פלוגתו למערב טילים נגד טנקים. כתוצאה מהירי נפגעו הטנק של מפקד הפלוגה ושני טנקים נוספים. מפקד הפלוגה נפגע וסגן משה קרביץ נטל את הפיקוד על הפלוגה. תחת אש טילים של האויב הוא הגיע לטנק הממפי, חילץ את הנפגעים מהטנקים שנפגעו וריכז את הטנקים במחסה. תוך כדי לחימה נפגע הטנק שלו מאש אויב, אך הוא המשיך בלחימה. כתוצאה מפגיעה נוספת נפגע הטען קשר והצוות נחלץ מהטנק הפגוע. תוך כדי תנועה רגלית לעבר מחסה, הבחין בהיעדרו של נהג הטנק. הוא שב אל הטנק הפגוע במטרה לחלץ את הנהג, כל זאת תחת אש אויב. בפינוי הטנקים הפגועים לאחור, נפגע הטנק שלו שלוש פעמים, ובפגיעה השלישית נפגע באוזנו ושמיעתו נפגעה. למרות כל זאת, המשיך בפינוי נפגעים וחילוץ הטנק שלו, הפגוע, מהשטח. כל זאת עשה תחת אש ובהצלחה. במעשיו אלה גילה אומץ לב, קור רוח, תושייה וכושר מנהיגות. על מעשה זה מוענק לסגן משה קרביץ, עיטור העוז. סרן משה קרביץ בן 22 ומתגורר בחולון. לפני שירותו בצה"ל למד בפנימיה הצבאית בתל אביב. הוא משרת עתה בקבע בחיל השריון, שם הוא משמש מפקד פלוגה. סרן קרביץ ביקש מאיתנו להדגיש, לחמתי עם בני ישיבות ההסדר מצפון הארץ. Thank you.
אזמין את ראש המטה הכללי, רב אלוף רפאל איתן, לשאת את דברו. הנשיא, ראש הממשלה, שר הביטחון, אורחים, מייצגים מעשי גבורה והמשפחות. זהו אות הערכה של הצבא לכם אישית ורק לכם אישית. המסגרת שבתוכה פעלתם תרמה לכם יכולת לעמוד במשימות, להתגבר על תקלות, ומתוך כך ומתוך אלה לעשות מעשים יוצאי דופן. תהיו גאים, תשאו בגאווה את האותות, תבינו שמסתכלים עליכם לדוגמה, לחיקוי, לסיפורים וללקחים של התנהגות מופתית של אנשים בקרב. כל טוב. אני מזמין את שר הביטחון, הפרופסור משה ארנס, לשאת את דברו. כבוד הנשיא, ראש הממשלה, שרים, הרמטכ"ל, אורחים ולוחמים. הגיע העת לחלוק כבוד ללוחמים שהשתתפו בקרבות מלחמת שלום הגליל, ובמיוחד לאלה שהצטיינו במלחמה הזו. הייתה זו מלחמה רבת הישגים בתחום הצבאי ובתחום המדיני כאחד. בתולדות המלחמות לא הייתה עוד מלחמה שבה הייתה התחשבות כה גדולה באוכלוסייה האזרחית באזורי הלחימה, ושבה צבא סיכן את חייליו כדי לא לסכן חיי אזרחים, כפי שנעשה הדבר על ידי צה"ל במלחמת שלום הגליל. אתם עשיתם דברים מופלאים והשגתם לפעמים את הבלתי אפשרי, ועוד דורות רבים יתחנכו לאור מבצעיכם ומעשי גבורתכם. היום מוענקים צל"שים ועיטורי מופת ועוז ל-11 לוחמים. אתם המובילים של שורת לוחמים שיצוינו בנפרד במסגרת הפיקודים והחילות. ולא אוכל שלא להזכיר בטקס זה של הענקת צל"שים ועיטורים במשכן נשיאי ישראל את גבורתם של עשרות ומאות חיילים שבדמם הבטיחו לנו את הניצחון, ושמצבותיהם פזורות בבתי הקברות הרבים בארץ. הנני מביא לכם ברכת ממשלת ישראל ואת אהבת העם כולו. כבוד נשיא המדינה מתבקש לשאת את דברו. כבוד הנשיא. כבוד ראש הממשלה, שר הביטחון, שרים, רמטכ"ל, קצינים, מפקדים, מקבלי האותות ובני משפחותיהם. אותו אילן שהציץ, פרח ונתן פריו, נתן בכך ביטוי לזרע הבלתי נראה שהיה טמון בו בראשיתו. אב גילויי הגבורה במערכה הם מיצוי כל הטמון באדם, שבא לידי ביטוי ברגע של האמת הגדולה והקשה מול פני המוות.
הוא סך כל הערכים שהונחלו לו ללוחם על ידי הוריו, מפקדיו ומחנכיו, או שבחר הוא לאמץ לעצמו. במלחמה האחרונה באה לידי ביטוי גם מידת הריסון הגדולה שנבעה משיקולי מוסר ואנושיות, ואשר לצערנו לא מצאה לה ביטוי פומבי מספיק וצודק. התנדבות, רעות ומסירות דרושות בכל תחומי חיינו, בכל הזמנים. מעשי הלוחמים המצטיינים חייבים לשמש מופת לא רק לחיילים, אלא גם לאזרחים העושים במלאכתם היומיומית. פעמים שאנו תוהים על כימול נכונות להקריב את היקר מכל, את החיים, יש אחרים שלא יוותרו אף על קוצו של יוד. אתם המצטיינים נושאים אתכם חוויות שרגעים קשים ומכאיבים, וזכרם הטהור של חבריכם שנפלו לצדכם. יחד עם חוויות אלו תישאו בקרבכם את הוקרתו של העם בישראל ורגשי גאוותו על קיבנים כאלה לו, אשר בהם יתפאר ועליהם ישען. ברכתי לכם כי תהיו אחרונים לדור המלחמות וראשונים לעידן השלום. חזקו ואמצו. התקווה. תם טקס הענקת צל"שים ועיטורי המופת והעוז, היום כ"ד בניסן תשמ"ג במשכן נשיאי ישראל בירושלים. וכאן גם מסתיים שידור מיוחד של הטלוויזיה ממשכן נשיאי ישראל בירושלים. צהריים טובים. בעלי העיטורים יוזמנו לגן המשכן לצילום משותף עם נשיא המדינה.